לבוש $1,000,000. באתי אליהם עם חליפה, יושבים 5 צוות היגוי כזה, יושב צוות כזה, ואני נכנס לשם, והכנתי בבית דפוס מיוחד, פולדר מיוחד של מי אני, מעוצב כזה, ואני נכנס ואני רואה אותם בחדר, ואני עובר מאחד לאחד, אני שם להם את הקורות חיים שלי, בפרופיל שלי, עם הפולדר המעוצב הזה, ואני יושב, הם ככה יושבים כולם מסביבי, קשוחים כאלה, מפחידים כזה. ואז אני עושה את הדבר הבא. אני מחייב, אני מסתכל עליהם, אני עושה ככה. אתם מרגישים את זה? ושותק. ואז אני עושה עוד פעם. אתם מרגישים את זה? ושותק. אני רואה מתחילים לזוז כזה בחוסר נוחות, כאילו מסתכלים אחד על השני, כאילו מי זה היצור הזה, מה קורה פה? ואז אמרתי להם, אתם מרגישים את המגפה החיובית שבאה עכשיו להיות כאן? אני בעד להדביק אתכם במגפת החיוביות. מגפה זה לא משהו פלילי. אבל חיוביות אפשר להדביק את זה כמו מגפות. כי כשאני אדביק אתכם, שאתם אחראים על כל המאמנים, השחקנים והנבחרות, אתם תדביקו גם את האחרים. והם ידביקו עוד אחרים. והם ידביקו עוד אחרים.